בהלכות תעניות כותב שאחת מהמטרות של התענית זה שעל ידי זה מתעוררים לחזור בתשובה. זה שעל ידי זה מתעוררים לחזור בתשובה. מהי התשובה? כתוב ברמב״ם בהלכות תשובה וברבנו יונה בספר שערי תשובה, באריכות את עיקרי התשובה, אנחנו נגיד בלי נדר בקצרה כמה מהעניינים של זה. הדבר הראשון, הוא הדבר החשוב מהכל, זה עזיבת החטא. דהיינו שהאדם צריך, לב יודע מרת נפשו, אני מכוון להוכיח את עצמי יותר מאת האחרים. כל אדם יודע מה הדברים שבהם הוא צריך תיקון, איזה דברים לא טובים שעד היום הוא היה רגיל לעשות, איזה דברים כן טובים שצריך לעשות שהוא חיסר עד היום מלעשות אותם, לקבל על עצמו בלי נדר שמכאן והלאה כמה שיותר לתקן את דרכו בזה. כל מה שצריך על פי תורה לעשות, לעשות. את כל מה שאסור על פי תורה לעשות, לא לעשות. זה הדבר הראשון, זה נקרא עזיבת החטא. זה עזיבת החטא עם הקבלה לעתיד, זה הדבר הראשון. הדבר השני, להתפלל להשם יתברך שיצליח אותו באמת לעזוב את החטא. כי הניסיונות קשים, המסילת ישרים בפרק ראשון קורא לעולם הזה, עולם הניסיון, יש הרבה ניסיונות. אז צריך הרבה סייעתא דשמיא שבאמת נצליח לשנות את דרכנו לטובה. אז להרבות על זה בתחנונים, כך אומרים גם הרבנו יונה וגם הרמב״ם בהלכות תשובה, שצריך החוזר בתשובה להרבות בתפילות. הקבלה לעתיד לשנות את הדרך, והתחנונים להשם יתברך שיצליח אותנו באמת להיטיב את דרכנו. ושתי דברים ביחס לעבר. הדבר הראשון, להתחנן ולהצטער על כל הדברים שהוא נכשל. והדבר השני, להתחנן להשם יתברך שיסלח לו על מה שהוא נכשל. אז זה ארבעה דברים, שניים לעתיד ושניים לעבר. הראשון לעתיד, לשנות את הדרך לטובה, לקיים את כל מה שהתורה דורשת ממנו לקיים. והשני, להתחנן להשם יתברך שנצליח באמת להיטיב את דרכנו. ושני דברים על העבר, הראשון הצער על מה שנכשלנו, והשני התחנונים להשם יתברך שיסלח לנו. מסביר הרבנו יונה בשערי תשובה, כל ארבעת הדברים האלו יש בהם דרגות דרגות, יש הרבה עוצמות להם. כמה שהעוצמה של ארבעה הדברים האלו יותר חזקה, אז ממילא גם באותו דבר בדבר השני, בתחנונים להשם יתברך להצליח להיטיב את דרכנו, יש בזה הרבה דרגות של תחנונים. כמה שאדם מתחנן על זה יותר בחוזקה, יותר מעומק הלב, אז יותר יש סייעתא דשמיא, יותר התשובה מתקבלת. וכן בדברים שעל העבר, יש צער ויש צער. אומר הרבנו יונה, יש אדם שהפסיד כמה שקלים, יש לו על זה צער, חבל, הלך לו 5 שקל, 10 שקל, נאבד לו. אבל אם אדם חס וחלילה איבד את כל רכושו רחמנא ליצלן, אז הצער אוכל אותו. אומר הרבנו יונה, והצער שהבן אדם צריך להצטער על שהוא נכשל ועבר על רצון השם יתברך, זה פי כמה וכמה יותר גדול מהצער שיש לאדם שאיבד את כל רכושו. כי זה לנשמה, אין לנו מושג מה קורה לנשמה מעבירה, אין לנו מושג איזה פגם שנהיה בעולמות העליונים. ואותו דבר התחנונים להשם ברך שיסלח, יש תחנונים ויש תחנונים. כמה שיותר מעומק הלב, אז התשובה יותר מתקבלת. אז אנחנו צריכים היום, שזה יום של 10 בטבת, לראות איך באמת לעורר את עצמנו בארבעת הדברים האלו, כמה שיותר להטיב את דרכנו, כמה שיותר להתחנן להשם שיצליח אותנו להטיב את דרכנו, כמה שיותר להתחרט ולהצטער על מה שנכשלנו בעבר, כמה שיותר לבקש להשם שיסלח לנו על מה שעשינו בעבר. והעיקר שהבן אדם יהיה עם החלטות מעשיות. כל אדם, כמו שאמרנו, לב יודע מה נפשו, מה הדברים שהוא צריך לתקן. אי אפשר להגיד באופן כללי, כל אדם זה אחרת, אבל מה שבאופן כללי אצל כל בני אדם, יש תמיד מה להוסיף בזה. דבר ראשון זה בהתמדה בתורה. כל אדם יעשה חשבון, איך אני יכול ללמוד יותר תורה, איך אני יכול לנצל יותר את הזמן שלי לתורה. מי שתורתו אומנותו זכה ולדבר מדרגה הכי קבועה, שתורתו אומנותו, איך לעשות שממש כל הזמן מנוצל לתורה. מי שנצרך לפרנסתו לעבוד, לראות איך לנצל את הזמן לפני שהולך לעבודה, כשחוזר מהעבודה, כמה שיותר שיעורי תורה, גם שהוא לא בשיעור תורה, כמה שיותר בבית יש לו ספר ללמוד בו, תמיד להיות המחשבה נתונה איך מנצלים עוד שנייה ועוד דקה, עוד שעה ועוד יום, עוד שבוע וכן הלאה ללימוד התורה. זה דבר ראשון. דבר שני, איך לתקן את עצמנו בעניין התפילה, שהתפילות יהיו יותר ברצינות, וגם להרגיל את עצמנו להתחנן להשם יתברך על ההצלחה בתורה.
ועוד שני זה, שני דברים באופן חיובי, כמה שיותר לימוד התורה, וכמה שיותר לשפוך את הנפש להשם בתפילה, ובפרט על העניינים של לימוד תורה ועבודת השם. ושני דברים לשמור את עצמנו מהשלילה, זה לשמור את העיניים מכל מה שצריך לשמור, קשה לדבר, גם לא זכיתי, אבל אולי נזכה כולם לחזור בתשובה, לשמור את עצמנו היטב, ולשמור את הפה שלנו מכל דיבורים שעל פי תורה אסור לדבר. זה ארבעה דברים, שניים לצד הטוב, ושניים בזהירות מהרע. השניים לטוב, התמדה בתורה ושפיכת הנפש בתפילה להשם, והשניים בזהירות מרע, שמירת העיניים ושמירת הדיבור. וקובלנו מרבותינו מדורי דורות, שכל מי שמשתדל ומתאץ להתחזק היטב בארבעת הדברים האלו שאמרנו, לא שייתכן, אלא מוכרח הדבר שיזכה להגיע למדרגות גבוהות מאוד בלימוד התורה ועבודת השם יתברך. אז כל אחד יראה איך באמת מתמסרים כמה שיותר לדברים האלו, ובאמת שכולם יכולים, כי באמת הנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי זה נשמה קדושה מאוד מאוד, שהנשמה הזאת יכולה, יש לה עוצמות רוחניות חזקות מאוד. היצר הרע ואפילו היצר הטוב זה לא חלק מהנשמה, זה רק מלווים שמלווים את הנשמה, והמלווים האלו הנשמה יותר חזקה מהם, אלא שהיצר הרע מבלף את הנשמה כאילו הנשמה לא יכולה להתמודד נגדו, אבל הנשמה יכולה, יש כוח גדול לנשמה של כל יהודי ויהודי להתגבר ולהתקדם בעבודת השם מדרגה אחרי מדרגה, למדרגות מאוד גבוהות, למעלות גבוהות מאוד. רק לא להתייאש ולא להתעצל, להתמסר בכל הכוחות, בכל הלב, בכל הנפש, תמיד לראות איך אני יכול יותר ויותר להתקרב להשם יתברך. אדם קם בבוקר לחשוב איך אני יכול היום הזה הכי הרבה לעבוד את השם יתברך. אדם הולך לישון בלילה לחשוב האם היום הזה עבדתי את השם יתברך הכי הרבה שיכולתי, אם כן אז מה טוב, ואם לא אז איך אני מתקן את זה למחרת. כך יום לסדר את סדר החיים שלנו, להיות מחוברים להשם יתברך, להבין כמו שאומר המסלט ושרים בפרק ראשון, שאדם צריך תמיד לשנן לעצמו שרק הדבקות בהשם זהו הטוב, וכל העניינים האחרים שיש בעולם, עניין העולם הזה, הכל הבל ושב ניטה. ולכן אומר המסלט ושרים, כל דבר שאדם יודע שמרחיק אותו מהשם יתברך חס וחלילה, אדם צריך לברוח ממנו כמו שבורחים מאש. וכל דבר שאדם יודע שמקרב אותו להשם יתברך, אדם צריך לרוץ אחריו בכל כוחו. כשאדם הולך בצורה כזאת, אדם מוצא פתאום שערים פתוחים, אפשר להתקרב להשם, אפשר להיות מתמיד בתורה, אפשר להרבות בלימוד התורה, אפשר להגיע להשגות בתורה, למדרגות בתורה, אפשר להתרחק מהרע. כולנו יכולים, רק הרצון החזק. ואפילו אם מי שעד היום חס וחלילה הלך בדרך לא טובה, תמיד אפשר להתהפך. חז"ל במדרש רבה בסוף פרשת תולדות מספרים לנו סיפור שהיה כאן במקום הזה, שמלמד אותנו עד כמה כל אחד יכול להתהפך. מספרים חז"ל, כשהגויים כבשו את בית המקדש, עוד לפני שהם החריבו אותו, הם רצו להשפיל את עם ישראל, הם רצו שהראשון שייכנס לגנוב בבית המקדש יהיה יהודי. כמובן שהיה קשה למצוא יהודי שיסכים לעשות כזה דבר בשעה כזו קשה לעם ישראל, רבים סבלו, רבים נהרגו, בשעה כזו להיכנס למקום הכי קדוש בעולם ולגנוב. הוא רואה עכשיו חברים שלו שוכבים הרוגים פצועים מהמלחמה, והוא ילך ייכנס לגנוב במקום הכי קדוש בעולם. אבל היה יהודי שהסכים לעשות את זה, קראו לו יוסף משיטה. הוא נכנס לבית המקדש והוא גנב משם המנורה. כשהוא יצא אמרו לו הגויים, בוא תיכנס פעם שנייה, תגנוב עוד משהו. אמר להם, לא מספיק שיחסתי את השם יתברך פעם אחת, להכיס אותו פעם נוספת אינני מסכים. הם התחילו לנסות לפתות אותו בהרבה כסף, בתפקיד בכיר, שום דבר לא עזר, הוא לא מסכים. התחילו להם עליו במוות, בייסורים קשים ומרים, והוא לא מסכים. הסוף היה, אומרים חז"ל, שהם הרגו אותו במיטה קשה, הם ניסרו אותו במסור שמנסרים בו קרשים, וכך הוא מת. מנסים אותו היה צועק, אבל מה הוא צעק? הוא לא צעק על הכאבים, אלא הוא צעק, אוי לי שהכעסתי את בורי, אוי לי שהכעסתי את בורי. נשאלת השאלה, איך אדם יכול לעשות כזו מהפכה? וברגע רגע קודם הוא היה בשיא הרשע להיכנס למקום הכי קדוש בעולם, לגנוב לעיני כולם, שהוא רחבים שלו שוכבים פצועים והרוגים, רגע אחר כך פתאום הגיע למדרגה הכי גבוהה, להרג על קידוש השם מתוך איסורים, וויתר על הפיתויים ולא צעק על הכאבים, רק על זה שהוא נכשל. התשובה, צריך לדעת, הנשמה של כל יהודי קדושה וטהורה מאוד מאוד. אפילו הרשע הכי גדול, רק היצר הרע לפעמים לקח בשבי את הנשמה, אבל ברגע שאדם מבין שזה שבי,
ברגע שאדם מבין שזה שבי ואדם מנסה לברוח מזה, האדם יכול. רק צריך שאדם יבין שהיצר הרע זה לא החבר שלו וזה לא חלק ממנו, זה נפרד ממנו וזה האויב שלו שצריך להילחם בו בכל הכוח. הדברים האלו נוגעים לכולנו. אנחנו מרגישים מצד אחד רוצים מאוד להתקרב לשם בך, מצד אחד יש ניסיונות, אנחנו צריכים לדעת יש כוח לנשמה שלנו לנצח את הכל, רק לדעת שהיצר הרע הוא האויב ולא לוותר לו, להילחם בו בכל הכוח. ואיך? בעיקר על ידי לימוד התורה ושמירת העיניים. כמה שיותר להתמיד בתורה וכמה שיותר לשמור את העיניים, זה שני תותחים חזקים שמרחיקים את הבן אדם מכל הרע שבעולם ומקרבים את האדם אל השם יתברך ואל התורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר קרב להשם ברך, כמה שיותר לעשות רצון השם ברך, שם יעזור שנזכה כולנו בניין תמידה שמרם בימינו אמן, ולביאת משיח צדקו במהרה בימינו אמן.